שלום וברוכים הבאים, אני רוזיטה פניני, אחת המייסדות של מכון מרים. המקום שבו ישראלים שלא תמיד מסכימים, אבל דווקא כן מדברים. אנחנו מביאים קולות שונים, דעות שונות, אבל אהבה אחת משותפת למדינה שלנו. כי עתידה של ישראל לא נקנה באמזון, הוא בידיים שלנו. אז תישארו איתנו לשיחה ישראלית, אמיתית, בלי פילטרים, אבל עם הרבה ערך. תודה. וגם קצת צחוק. ברוכים הבאים לפודקאסט יד ביד ובלב פתוח עם רוזיטה פניני. בפרק זה אנחנו מביאים סיפור שהוא לא רק אישי, אלא גם לאומי. סיפור של אם, של בן ושל עם שלם, שעוד מנסה לעכל את מה שקרה כאן. יש רגעים שהשפה נעלמת מולם. לעכל את מה שקרה כאן, עם הכאב שהוא לא ניתן למדידה. אין מילים שיכולות באמת להכיל אותם. ב-7 באוקטובר, יונתן סמרנו, צעיר שכולו אור, אח, בן, חבר, נחטף מתוך חייו, מתוך ביתו, מתוך עולמם של אהוביו. חודשים של המתנה, בין שמיים לארץ, עברו על משפחתו. ובתוכם אם אחת שלא הפסיקה להאחז בתקווה. לפני 4 שבועות, במבצע של צה"ל, הוחזרה גופתו של יונתן לאדמת ישראל. לא חיים, אבל שיבה. בפרק זה אני משוחחת עם איילת סמרנו, אמו של יונתן. נלך יחד אל המקומות הכי שבריריים של הלב, נשמע על יונתן כפי שהיה באמת. ילד סקרן, נער נדיב, צעיר עם נשמה גדולה. ננסה להבין איך ממשיכים כשאין אוויר. מה קורה כשאובדן פוגש תקווה. ואיך זוכרים בלי לשכוח, לחיות, ואני רק יכולה להודות לאיילת שהצטרפת אליי כאן היום. ותודה למקשיבים ולמאזינים שלנו. תודה לך. צהריים טובים, איילת. צהריים טובים. אני רוצה להתחיל בזה, שתתארי לי, מי היה יונתן? איזה ילד הוא היה? קודם כל, עד שהוא חזר, היה לי קשה עם מה היה. כל פעם ששאלו אותי, אז התעקשתי על מי הוא יונתן. אני ברשותך ימשיך לומר מי הוא יונתן, ולא מי הוא היה, כי גם כשהוא חזר, אני אמרתי שאני לאורך כל התקופה הרגשתי שיונתן חי. התעקשתי, זאת הייתה התקווה. כשהוא חזר לא בחיים, קיבלתי איזושהי הערה או תובנה, שבעצם לא סתם התעקשתי שהוא חי, אלא הבנתי שבעצם החזירו לי גוף. אני קברתי גוף. אבל יונתן חי. הוא חי דרכי בתוכי. כל המסע שעשיתי זה יונתן. אז אני אספר מי הוא יונתן. כי גם ההמשך שלי, כאילו, הוא קשור בזה. זה בעצם, אמרתי בתור בדיחה, שיונתן בחר עבורי מסע, ואני ממשיכה את המסע, ושכל קופסת המשאלות והחלומות שלו, יושבת אצלי, כי אני הייתי אשת סודו, והוא היה מתקשר אליי 800 פעם ביום, על כל רעיון וכל חלום, ושאני החלטתי שבעצם המשך המסע יהיה להגשים את החלומות שלו, ואיפשהו החזיר אותי עכשיו לגיל 21, איזה כיף לי. אז יונתן נולד ביזנסמן, אני תמיד מספרת את המשא המתן הראשון שלו הוא עשה כשהוא היה בבטן, לקח לי 3 ימים ללדת אותו, 3 ימים בחדר לידה מאוד מאוד מתישים, ובעצם זה התגלגל לזה שמהרגע הראשון, באמת מהרגע שהוא התחיל לתקשר בכלל עם אנשים, כולם
כולם רצו להתחבר איתו, אני זוכרת שהוא היה בן 2 ומשהו, זרקתי אותו בבריכה עם 2 מצופים כאלו על הידיים, ושכבתי לי על המיטה בנחת, ואני רואה אותו מדבר עם מישהו, אני לא מגזימה, בן 80. הוא בקושי מדבר, כן? הוא ילד בן 2.5. ואני מסתכלת מהצד, וזה לא נגמר השיח. ואני אומרת, מה יש לבן אדם בן 80 לדבר עם ילד בן כמעט 3? איך זה יכול להיות? ואז הבן אדם הזה יוצא מהמים, והוא ניגש אליו ואומר לי, את אמא של הילד? אני אומרת לו, כן. והוא אומר לי, הוא ילד מרתק. אז עוד לא הבנתי, אבל זה הלך והתגלגל. ובאמת, לאורך השנים הבנתי שיונתן נוגע בכולם, הוא נוגע בילדים, בתינוקות, ועד בה בימים. וזה יונתן. יונתן, לכל מקום שהגיע, כל תשומת לב תמיד הלכה אליו. ילד שמח, חי, מאיר, באמת זה לא סיסמה, לכל מקום שהוא הגיע, הזרקורים נדלקו והעירו, וכל רעיון שלו היה רעיון שכולם התלהבו, וכל עשייה שלו, ואפילו כשהוא היה ילד קטן בתוך המשפחה, כל משפט שלו הצחיק את כולם. אנשים היו מתחננים שהוא יגיד עוד פעם איזה משהו, שיספר עוד פעם, הוא היה מצחיק, הוא היה בדרן, הוא היה בכל מקום שהוא הלך. וזה, אני לא סתם אומרת, יונתן זה החיים, והחיים זה יונתן. זה משפט שהלכתי איתו בכל המסע, זה משפט עם כל הכאב אני כותבת אותו על המצבה, בגילוי המצבה בעוד יומיים. וזה יונתן על קצה המזלג. מה היו תחומי העניין של יונתן והתחביבים שלו? קודם כל, יונתן, את אמרת סקרן. יונתן רצה לנסות כל דבר. בגיל 9, אני סיפרתי את זה המון, אבל אני אספר, בגיל 9, הוא לא הסתדר עם המורה לאומנות. וכל יום שלישי היה להם 2 רצופות, זה 4 שעות של אומנות. וכל יום שלישי הייתי מקבלת טלפון מבית ספר, יונתן ככה, בואי תקחי אותו. הגעתי יום שלישי אחד ואמרתי ליועצת בפתח הבית ספר בבוקר, היום הוא לא נכנס לאומנות. דוקטור הוא לא יצא מהאומנות, שלא ייכנס. תעשי לי טובה, קחי אותו אלייך, תדאגי שהוא יעשה משהו איתך. אמרה לי עליי. אמרתי לה, אני רוצה שקט, לא רוצה טלפון. לקחה את יונתן, אמרה לו, היום אתה לא נכנס לאומנות. מה אתה רוצה לעשות, יונתן? מה הוא ענה לה? אני רוצה לצייר ציור. יונתן, זה המיוחד בו. הוא לא מסתדר עם המורה לאומנות. אותה מורה לאומנות, אם הייתה מבינה איך להגיע אליו, היא הייתה מבינה. והיא אמרה לו, בוא, זרמה איתו, הלכה איתו לחצר, שמה לו כאן ציור. הביאה קנבס, ואמרה לו, בוא נצייר, מה נצייר? והוא אמר לה, את העץ ההוא. והוא צייר עץ. אני חזרתי בצהריים, לקחת אותו, והיא אומרת לי, את חייבת להיכנס אליי לחדר, לראות איזה ציור הוא צייר. עכשיו זה היה בגיל 9, כיתה ג' משהו כזה, מהגענו בבית ספר הזה, כל פעם היוצאת בכניסה, בואי תראי איזה ציור גנבתי של יונתן, אז הייתי רואה ציורים, בסדר, על A4. אמרתי לה, בסדר, אני מכירה. אמרה לי, לא, אני רוצה שתיכנסי. אני נכנסת לחדר, ואני רואה ציור ענק על קנבס, מטורף, ציור מטורף, אי אפשר לתאר אותו. ואני אומרת לה, זה לא יונתן, היא אומרת לי, זה יונתן. אמרתי לה, את מבינה את מה שאני מבינה? את מבינה שמורה לאומנות מעיפה אותו כל פעם מהשיעור, וכשמחליטים לא להכניס אותו לאומנות, רק נותנים לו טיפה יחס, תראי מה יוצא ממנו. וככה זה התגלגל והוא צייר, הוא החליט שהוא צייר. אז הוא שמר את כל הציורים, וכל פעם אמר לי, אמא, יום אחד אני אמכור אותם בהמון כסף, אני אעשה מהם, הוא היה ביזנסמן. אמא, אני יכול למכור אותם, זה ציורים נחשבים. ובגיל 8 לדעתי, הוא רצה טופים. ואז הוא הגיע יום אחד, שבוע לפני יום הולדת, ואמר לי, אמא, יש לי יום הולדת שבוע הבא, אני רוצה מערכת טופים. ואמרתי לו, אני ככה לוקחת ביטוי של אחד ממשפחות החטופים, והייתה מצויה הפרוטה בכיסי, אבל אני החלטתי לחנך את הילד שלי להעריך כסף. ואמרתי לו, תראה יונתן, מערכת טופים עולה המון כסף. בוא נעשה כזה דבר. אנחנו נחסוך כל השנה, בכל מיני דרכים, שאתה תעבוד בשבילם, נגיע ליום הולדת הבא, וכשנצטרך לקנות את הטופים, אם הגעת לסכום תקנה, ואם לא, אנחנו נשלים. הוא אמר לי בסדר, ואני אמרתי מה קורה פה, כי הוא תמיד היה מתווכח ומשכנע, והוא קיבל את זה בכזאת הבנה, אמרתי טוב.
ושבוע אחרי יש יום הולדת, מתנפחים, בלגן, דודים, דודות, משפחה, חברים מהגן, ונכנסים הביתה עם כל המתנות, הטקס הידוע, ומתחילים לפתוח את המתנות. ואנחנו מתחילים לפתוח את המתנות, ואני רואה בין המתנות מעטפות. ואני אומרת, מה קורה פה? ואז אני רואה מעטפה ראשונה 250 שקלים, מעטפה שנייה 250 שקלים, שלישית. ואני מסתכלת על אחותי, והיא אומרת לי, מה, את לא יודעת? אני אומרת לה, לא. היא אומרת לי, הוא התקשר לכל אחד מהאחים שלי, לכל אחד מהאחים של אבא שלו, לסבים ולסבתות, ואמר להם, תראו, יש לי יום הולדת עוד שבוע. אני מאוד רוצה מערכת תופים. ואני חשבתי על זה. מה תקנו לי? עוד חולצה יש לי המון, עוד צעצוע יש לי המון. אני מאוד רוצה מערכת תופים. אז תביאו לי כמה כסף שאתם רוצים, לא משנה כמה, 250 שקלים ככה, לא משנה כמה, 250 שקלים, והוא חזר על זה איזה 4 פעמים, אז כולם הביאו 250 שקלים. וכשהסתובבתי עכשיו במסע הזה של להשיב אותו, תמיד סיפרתי את הסיפור מתוך נקודה אחרת. שאפילו יונתן בגיל 8 ידע להדהד, מה זה להדהד? את המושג להדהד. מה אנחנו המשפחות עושות, משפחות החטופים? מה עשינו? אנחנו חיפשנו להדהד, שלא ישכחו, שידעו. ויונתן בגיל 8 הבין את המושג להדהד. והוא ידעד 250 שקלים, והוא קיבל 250 שקלים. ממש כך. אז כשהייתי מספרת במסע, אז אמרתי, אז אני מהדהדת, צריך להחזיר את החטופים. אבל זה כאילו איזושהי השלכה אחת, אבל זה יכול לתת המון השלכות. אז יש המון סיפורים על יונתן, המון. אבל הם מספרים מי הוא. כן, אני זכיתי לבוא אלייך ממש בקצרה, בזמן שישבתם את השבעה, זכיתי לראות את הציורים שלו. כן. כי הכל היה שם בחדר, וממש התפעלתי. כי גם לי יש בת שהיא מאוד ארטיסטית, ואני רואה מה היא יוצא מתחת לידיים שלה, ואני יודעת את התשוקה שיש. כשיש לך את זה בתוך הנפש שלך, איך זה יוצא החוצה. אז אני חייבת לומר שממש התפעלתי, וזה דבר מאוד מיוחד לילד כל כך צעיר, להביע את עצמו בצורה כל כך מוחשית. השאלה ששאלת, זה מה שהוא רואה. שאלה ששאלת, אז בעצם אני אומרת לך שהוא גם ביזנסמן, וגם כשהוא רצה לצייר הוא צייר, כשהוא רצה לתופף על תופים הוא טיפף, כשהוא רצה אחר כך יותר מאוחר ליצור כל מיני דברים, אז הוא קנה לעצמו מקינטוש, גם מאותו רגע של התופים, הוא הבין מה היכולות שלו, אני יכולה לומר לך שלא קניתי לו כלום. את האייפון הראשון הוא קנה, את הקורקינט הראשון, את האופניים, את המקינטוש, הכל. ויום אחד הוא קנה מק, והוא יצר בו כל מיני דברים. הוא יצר מוזיקה, הוא יצר הכל. הוא החליט שהוא רוצה ללמוד די-ג'יי, הוא קנה פלטה ולמד. אחר כך הוא החליט, מגיל 12 הוא החליט שהוא מפיק אירועים, והוא היה מפיק. הוא ילד בגיל 12 שמביא חברת הבטחה, שמביא אומנים, אומנים היו מתקשרים, מתחננים שהוא יביא אותם להופעות שלו. למסיבות. איך זה הגיוני? בעלי מועדונים בתל אביב, שהם כמעט בגיל שלי, היו מתקשרים ואומרים, תני לו לעשות אצלי מסיבה, כי הוא היה מביא קהל, הוא היה מביא 600 ו-700 ו-800 ו-1000 ילד בגיל 12. וואו. אז כל מה שיונתן רצה, הוא עשה. אז הייתה לו איזושהי מגנטיות, שאנשים התחברו אליו, ואמרת קודם שאת היית אשת הסוד שלו. נכון. אז איזה סוג של חבר, אח, בן הוא היה לך? מה ראית אותו בסביבה שלו? כי אני מבינה שהוא היה החבר של כולם. הבן שכל אימא הייתה רוצה שיהיה מסביבה, ואני בטוחה גם אח. יונתן היה מוערץ על כולם. אני רואה את זה גם בתוך המשפחה. יש הרבה אחיינים, כולם זרקורים, כולם זה, אבל התינוק ועד הגדול ביותר, כולם, כשיונתן היה נכנס, כולם היו רוצים להיות איתו. וגם בחברים, תמיד בתוך כל החבר'ה עם הילדים, יונתן הוא במרכז, ובבית ספר. הייתה אמא שפעם חיגה אליי ואמרה לי, הבן שלי לא ישן בלילות, הוא בוכה שהוא רוצה להיות חבר של יונתן. ואני עשיתי הכל כדי לחבר ביניהם, אבל כאילו, את יודעת, יונתן, אני תמיד מספרת שהלכתי באיזשהו שלב לקואוצ'רית, כי הייתה תקופה שיונתן סבל מדימוי עצמי מאוד נמוך, בגלל שמורה פשוט החליטה שהיא נדבקת לחייו.
ומזלי שזיהיתי את זה בזמן, והלכתי לטיפול, ותוך כדי למדנו הרבה דברים. ואחד הדברים שלמדתי אצלה זה, שאם את רוצה שהבן שלך, קודם כל, הדימוי העצמי נבע מכמה דברים, ואחד הדברים שהיא אמרה לי, זה שיונתן צמא להבין שהוא שייך. ואז היא נתן לי דוגמאות, ואמרתי, וואו, כל הזמן שואל אותי, אמא, כמה את מרוויחה? ואני אומרת לו, זה לא עניינך, זה לא עניינך. עכשיו, את בתור אמא לא יודעת דברים, אבל היא אומרת, אין כזה דבר, זה לא עניינך. אנחנו מצפים מהילדים שלנו, שכשהם יגדלו, הם ישתפו אותנו בהכל. נכון. ומה אנחנו עושים כשהם קטנים? את הטעות הכי גדולה, כשהם שואלים שאלה, אנחנו לא מספרים להם. אז הוא למד שהוא לא צריך לספר הכל, ושאפשר להסתיר. לא, היא אמרה לי, גם אם את יודעת שאת ממציאה, תני לו תשובה. תראי לו שאת משתפת אותו, ההפך. גם יש נטייה להורים לשתף בטוב. אם קרה משהו רע, אתה לא משתף. לא משתפים ברע. נכון. אבל לא, אתה חייב לשתף בטוב, ברע, בהכל. כי אז, כשהילד שלך גדל, אם קורה משהו רע, הוא יודע שהוא יכול לשתף. אם קורה משהו טוב, הוא יודע. הוא לא יסתיר ממך את הרע. הוא ישתף בהכל. והיא לימדה אותנו כל מיני תרגילים, והיא אמרה לי אפילו פעם אחת, גם להראות לו, שלא כל דבר שאני אשאל ויקבל את דעתו, אני אקבל על עצמי, כדי שבאמת כשהוא יגדל, הוא יגיד לי, אם אני רוצה לעשן למשל, אני אגיד לו, לא מקובל עליי, אבל הוא ידע לשתף אותי, והוא לא יפחד לשתף אותי, ואולי אם אני אגיד לו, אז הוא לא ישתף. זאת אומרת, הוא ישתף, הוא יצפה לקבל או לא, כן, והוא יחליט מה לעשות עם זה. ובאמת עשינו את התרגילים, ובאמת יונתן הפך להיות המשתף האולטימטיבי. ואני כל הזמן התבדחתי שזה כאילו היה כנראה over, too much. כי הוא היה מתקשר אליי על כל פיפס. על כל פיפס. הייתי יכולה לקבל 20-30 טלפונים ביום. וואו. וזה ברמה שישבנו גם באותה שיבה, וחברת ילדות שלו, שהיא מהגן הייתה איתו, התחלנו לצחוק, והייתה אומרת, כל דבר הוא היה מתקשר לאמא שלו, ואני ככה יושבת, ואני אומרת, אני כל הזמן מדברת על זה. היא אומרת, היינו צריכים לחסות את הכביש, שהיה ברגע אני מתקשר לאמא שלי. כל דבר, ברמה שהוא היה בקייטנה, צילום, כולם עצרו להפסקה לקנות ברד, והוא מחייג אליי לשאול אם לקנות ברד או לחסוך את 10 שקלים. ואני אומרת לו, יונתן, תקנה ברד. ואז הוא אומר לי, רגע, אבל אני רוצה להסביר לך למה אני רוצה לחסוך, והוא משתף ומספר. ברמה שהוא היה יוצא מהכיתה לשירותים, אז הוא היה מתקשר, הוא אומר, אמא, יצאתי מהשיעור, אבל רק לשירותים. חמוד. הכל. ואז האח שלה, שבגיל 20 כבר הפך להיות שותף שלו במשרד, אמר לי, אני בשוק, זה היה גם עכשיו. כל דבר שהיו אומרים לו, היו נכנסים, הוא אומר, רגע, אני צריך להתקשר לאמא שלי. ואמרתי, נכון, ובשנה האחרונה הוא היה מחייג אליי, הוא היה יותר איש ערב, עם הפקות אירועים שנגמרות ב2 ו3 בלילה, והוא היה מחייג אליי. והייתי אומרת לו, יונתן, אני ישנה, למה אתה מעיר אותי? תחייג בבוקר, והוא אומר לי, אמא, אבל אתה עסוקה בבוקר, את בעבודה, ואין לך זמן בשבילי. ואני חייב, יש לי רעיון, הוא היה יוצא עם אדרנלין שהוא רוצה לשתף אותי, מה לעשות, איך לעשות. ואז אמרתי לו, בוא נסכם, תשלח לי הודעות. אני אקום בבוקר, ואני אקשיב להן. אמא, אבל את גם תעני לי, כי את נכנסת לעבודה, את עסוקה, יונתן, אני אמצא את הזמן. אז הוא לקח את זה גם למקום אחר, הוא התחיל לשלוח לי כל מיני הקלטות, שהייתי קמה בבוקר, הייתי שומעת ככה, מיהו, מיהו, איזה 10 כאלה. יום אחרי, צ'וק צ'וק צ'וק, צ'וק צ'וק צ'וק. אז כאילו היו לו אז הוא, כל מיני אמירות כאלו, כל מיני חיקויים, זה מה שהוא שלח לי בלילה. הייתי קמה בבוקר ופשוט צוחקת. מתוק. אני שמחה שהוא עשה את זה, כי יש לי את כל ההקלטות האלה. כן, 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 ברור. והוא עשה את זה גם עם חברים שלו, ואחד הדברים שהכי היו חסרים לי, מהרגע שהוא נחטף, זה השיחות טלפון. זה היה לשאול כל דבר, זה היה להתייעץ, וחיכיתי, וידעתי כמה הוא אוהב לשתף ולהתייעץ, ואמרתי כל הזמן, אם הוא חי, מה הוא עושה שם? אמרתי שאם הוא חי, אין לי ספק שהוא שווה גם את השובים שלו. ושאיפשהו הוא בטוח, ואני בטוחה שהוא כבר אפילו בונה איתם עסקים. אמיתי. הילד, סיפרת על אתגרים שהוא היה ילד, כמו הטופים שהוא רצה. תספרי לנו על אתגר כשהוא התבגר קצת יותר. מה היה לו איזשהו אתגר מסוים, שאת יכולה לשתף אותנו? כן, בטח. אתגר, את מתכוונת פרויקט שהוא לקח על עצמו? כן.
בשנה האחרונה, הוא היה קודם כל מאוד פופולרי בתל אביב, המועדונים הכי נחשבים לקחו אותו, אז היה לו ליינים קבועים, כל שבוע היה לו נניח יום רביעי בדרמה, יום לא זוכרת מה בשלטר, אחת לבברבי, שזה המועדונים הכי, ובעצם בשוטף הוא היה אחראי על היום הזה, והקהל זה קהל שלו שהוא מביא, ויש לו אחוזים מהבר, מהזה, וזו הייתה הפרנסה, ובמקביל הוא כל הזמן, אמרתי לך, היו לו מלא רעיונות, והוא נפגש עם עשרות אנשים, ועם יזמים ועם הכל, והוא באמת היה לפני מה שנקרא אולם שלם של דברים שהיו צריכים להתחיל לקרות. הוא היה אמור להיכנס לשותפות עם צעירים שפתחו כמה מועדונים מצליחים, והמועדון הבא הוא היה אמור להיות חלק ממנו. ועוד מלא דברים, בגלל שהוא עשה דברים בעצם אצל אנשים, הוא אמר לי, אמא תראי, אני עושה מסיבות, כולם רוצים שאני אמשיך לעשות מסיבות. ואני חשבתי על זה, יש כל בן אדם שאני היום עושה מסיבה. אני רוצה שהמסיבות שלי יהיו מיוחדות. אז אני החלטתי לפרוס על פני שנה 6 אירועים. כל חודשיים אירוע. אחד, זה נותן לאנשים דרייב כזה לחכות ולצפות, כי אם יש לך כל שבוע אז זה מאוס, זה אחד, וכל חודשיים אני אעשה מסיבה עם קונספט אחר, יהיה קונספט מיוחד שאני אחשוב עליו, ולכל מסיבה כזאת אני מייצר חולצה. וואו. ובאמת, הוא הספיק לעשות 5 אירועים, ולכל מסיבה הוא עשה קונספט מיוחד, היה לו חשוב שהקהל שמגיע הוא קהל לא טריוויאלי, לא רגיל. הוא אמר, אמא, רוב המסיבות מגיעים, או אלה שאוהבים לשתות, לעשן, אבל יש הרבה אנשים שאוהבים לרקוד, והם לא אוהבים את כל הדבר הזה. אני רוצה שבן אדם ירצה לבוא למסיבה שלי, כי הוא באמת רוצה לבוא, לשמוע מוזיקה, ליהנות מהמסיבה, ליהנות מקונספט. שזה יהיה שילוב של הדברים. הוא הצליח. הוא עשה סלקציה אדירה באנשים שהוא קיבל למסיבות. והוא יצר כל פעם קונספט שהוא עבד עליו, וזה היה אחד יותר יצירתי מהשני. ועל כל קונספט כזאת הוא יצר חולצה. וכל פעם לפני האירוע הוא מכר את החולצות ב-limited edition. והיה לו חשוב האיכות של החולצה, והטיב, הוא היה פרפקציוניסט. ואמרתי לו, יונתן, זה עלות מאוד יקרה לייצר. והוא אמר, אני הולך על הטופ, כי אני רוצה שזה יהיה איכותי. והייתה לו עלות מאוד יקרה, והוא מכר את החולצות האלו ב-limited edition, הוא היה נניח קצת לפני המסיבה, הוא אומר, יש חולצות למכירה, limited edition, כל הקודם זוכה, מריבות מלחמת עולם, מי יקבל חולצה. אמיתי. חכם מאוד, תקשיבי. וכל חולצה הוא הביא לי, והוא אמר לי, אמא, תשימי אותם, ואת תראי, יום אחד זה יהיה ברנד עולמי. תראי מה זה. ואני סחפתי את זה איתי, זה אצלי. והסתובבתי עם זה בעולם, בארץ, ביום הולדת שציינו לפני שהוא חזר, הגעתי לאירוע וסיפרתי את אחד הסיפורים הידועים שלו על הוואן בס, והיה שם מישהו שהוא מתעסק בביגוד ברמה בינלאומית, חברה מאוד ידועה, והוא ניגש אליי ואמר לי, תספרי לי עוד על יונתן. אמרתי לו, הרמת לי והבאתי לו את החולצות. והוא שידך לי את הראל ויזל. והראל ויזל עשה ליין בטרמינל איקס, של וואי פרייבט, של העסק של יונתן. והחולצות נמכורות שם. ואני עדיין במוד של טרנד של ברנד עולמי. תקשיבי, אז אני הולכת לחתוך אותך פה, כי אני הייתי בעולם האופנה המון שנים. ואני מכירה אנשים בארצות הברית, מעולה. שאולי אנחנו נסתכל על הנושא הזה ונראה מה אפשר לעשות, כי... חולצות מטורפות, שעד היום אנשים רודפים אחרי רוצים לקנות. הייתי עכשיו בכמה פודקאסטים בארצות הברית שאנשים ביקשו לקנות. כן. ופתחתי בינתיים איזשהו לינק שאפשר לקנות דרכו, אבל... כי רציתי לשאול אותך, איך את חושבת שיונתן היה רוצה שיזכרו אותו? בדיוק איך שאני עושה. אני רצה, אני מספרת את הסיפורים של יונתן, מתוך הסיפורים שלו,
אני רק אומר לך שבמסיבות האלו, באותם אירועים שהוא החליט לפזר על פני השנה, גם היה לו חשוב לקדם אנשים שהם טלנטים צעירים, שאין להם יכולת לפרוץ החוצה. והוא אמר, לי יש את הקונקשן, לי יש את הקהל, ויש אנשים שהם מאוד מוכשרים, ולא מצליחים לפרוץ. אז אני אעשה את זה. עכשיו זה ווין ווין, כי יונתן הוא ביזנסמן. אז הוא היה לוקח צלם, נניח שהוא ראה שהוא נורא מוכשר, והוא רוצה לפרוץ, ואמר לו, אתה תצלם אצלי במסיבה, לא משלם לך. נכון. ואני, בזכותי אתה תפרוץ. וככה הוא עשה, הוא הוציא די-ג'אים, הוא הוציא צלמים, הוא הוציא הכל. כל פעם הוא ממש הביא לתודעה אנשים, והאנשים האלו באו אליי כל התקופה הזאת, ואמרו, תקשיב, בא מישהו שהוא צלם מאוד מוכשר, שהוא אומר לי, אני הייתי כלום. ויונתן עשה לי יש מאין, הוא בא, אמר לו יום אחד, בוא, יש מסיבה של החיים, אתה בא לצלם, אתה תפרוץ. הוא אומר, אני מגיע לחדר בבית. אני אומר לו, איפה המסיבה של החיים? הוא אומר לו, תהיה מסיבה של החיים. הוא אומר לו, איך? הוא אומר לו, אתה ואני נעשה את זה. הם יצרו אפקט של מסיבה. הבן אדם הזה היום מצלם בפסטיבלים של 30,000 ו-40,000 איש בעולם. מדהים. אני רוצה לעבור קצת למקום שונה מבחינת איך את הרגשת שהמדינה התנהלה ממול משפחות החטופים? קודם כל, אני אומר שהשבוע הראשון היה כאוס מטורף, אני לא מאשימה, אני גם יכולה להבין, כי בהתחלה לא הבנו, אבל ככל שהדברים התבהרו, מה הסדר גודל האירוע, אף אחד לא מצפה לזה, זה לא קרה בשום מקום בעולם, אז אני מבינה את הכאוס, אבל אני חושבת שמהר מאוד, באמת הם התעשתו על עצמם, כי עובדתית, אני את ההודעה על זה שהבן שלי חטוף, קיבלתי ביום שישי, שזה פחות משבוע אחרי, ומאותו רגע שבאו להודיע לי, הוצמדה לי קצינה באופן אישי, רק לנו, ואני יכולה להגיד לך שהקצינה הזאת הייתה מגיעה ב7 בבוקר, והולכת ב1 בלילה. איתנו, לא עוזבת אותנו לשנייה. בנוסף אליה היה נציג מדינה, שהוא אמר, כל הבירוקרטיות, מאיזה רגע אתם לא מתעסקים, אנחנו מתעסקים בשבילכם, ובאמת, אתה יודעת, זה כל מיני עניינים קטנים שאנחנו לא חושבים עליהם ביום יום, אבל פתאום יש לך איזה דוח, ופתאום איזה חשבון כזה, ופתאום איזה שינוי שם איפשהו, וכל הדברים האלו, הוא מתעסק. ובאמת במעטפת הזאת, ופתאום יש לך קצין מלווה, ויש לך קצין מודיעין מלווה, אז הייתה מעטפת שאני יכולה לומר, וואו, מהבחינה הזאת ההתארגנות הייתה מדהימה. אתה בהלם הראשון של החודשיים 3, עוד אתה לא מבין בכלל את האירוע, אז אתה אפילו גם לא מחפש מי יתמוך בך, מי לא, ובאמת כאילו אחרי 3 חודשים גם הבנו שמתחילים לשלם לנו מענק כדי להחזיק אותנו כלכלית, אז זה עוד נקודה שתשמעי, כאילו, אני לא ציפיתי לדברים האלו. אני לא... זה לא שמישהו בא ועשה לי משהו בכוונה. אם מישהו היה בא קרה פה משהו גדול. קרה פה אירוע שהוא לא היה בשליטה של אף אחד. אני לא נכנסת לספקולציות ולפוליטיקות, הוא אשם והוא אשם. אני אומרת, קרה פה אירוע בסדר גודל עולמי שלא קרה בשום מקום בעולם. ומדינת ישראל בעיניי, ואני יכולה לומר לך מנסיעות שלי בחול, שפגשנו בכירים בממשל, אפילו של ביידן, עוד לפני טראמפ, שאמרו, אנחנו מורידים את הכובע. לנו יש מעל 20 שנה, יש לנו חטופים. מעל 20 שנה מהמלחמה ההיא עם אל-קאידה וזה, יש לנו חטופים עם דאעש, שעד היום אנחנו לא יודעים איך לטפל במשפחות, איך להתנהל. באה אימא של חטוף מהתקופה ההיא, שרצה לפגוש את המשפחות חטופים באחד הנסיעות שלנו. וואו. והיא ישבה ואמרה לנו, אתם לא מבינים מה יש לכם ביד, מה אתם באים בכלל לארצות הברית לבקש עזרה? אנחנו יש לנו 20 שנה, הם לא מתייחסים אלינו, אתם לא מבינים מה אתם מקבלים, היא באה לשמוע מאיתנו, מה נותנים לנו, כי היא רוצה לבנות על אותו עיקרון בארצות הברית. בא אחר כך בממשל החדש של טראמפ, מי שקיבל את התפקיד, והוא אומר, חצי שעה הוא דיבר על גל הירש, על מה הוא הרים, על מה הוא עשה, הוא היה בהלם, הוא אומר, אני לא ראיתי כאלה דברים. וואו. ובכל מקום שהלכנו, אני יכולה להגיד שהממשל, גם של ביידן וגם של טראמפ, תמיד דיברו למשפחות ואמרו, אתם צריכים להבין את המערך שהקימו עבורכם, הוא מדהים. אני יכולה לומר לך, מה אני חושבת על המדינה ביום שאחרי, שזה יותר מכעיס אותי.
אני מהאנשים... אשמח לשמוע. אני מהאנשים שלא הסתכלו על מה אני אקבל, מה אני לא אקבל, וכשהיו דיבורים על זה הייתי מתעצבנת. הייתי אומרת, אני רוצה קודם כל להחזיר את הבן שלי, לא מעניין אותי מה אני אקבל. שהבן שלי יהיה פה, לא מעניין אותי כלום, אני מחזירה להם גם את כל הכסף שהביאו לי. אבל כשהבן שלי חזר, והוא חזר חלל, אני לא הבנתי את המשמעות. אני, אחרי שהודיעו לי ביום ה-57, ועוד היה לי ספק לא ספק, או כשהילד שלי היה חטוף, עבדתי כל התקופה. גם הרגשתי שזה משהו שמחזיק אותי, שמאזן אותי עם כל המאבק. עבדתי פול טיים ג'וב, לא ויתרתי לעצמי. כשהבן שלי חזר, אני יכולה לומר לך, אני היום כמעט חודש אחרי, אתמול נסעתי למקום עבודה פעם ראשונה, הגעתי לחניון, הסתובבתי סביב החנייה וחזרתי הביתה. לא הייתי מסוגלת לעלות. ואני נחשבת בן אדם חזק, אנשים מסתכלים עליי ואומרים לי כמה את חזקה. אני לא מסוגלת לחשוב היום על לעבוד. המכה היא מכה קשה, ואני אומרת, אני לא רוצה להיות סיעודית, אני לא רוצה להיות תלותית, אני לא רוצה להישען על מענקים ותרומות של המדינה. אבל מישהו היה צריך לחשוב על תקופת הסתגלות. עבור משפחות החטופים החללים, שהאבסורד הוא שהחטופים החיים שחזרו, יש להם תקופת הסתגלות. הם ממשיכים לקבל את המענק לעוד תקופה. נכון. משפחות החטופים החללים, שאיבדו את הכל, שלא קיבלו ילד חי. אמא קיבלה ילד חי, אם אני מקבלת את הילד שלי חי, אני הכי שמחה בחלקי ולא רוצה כלום. נכון. אז אני אשתקם ויקח לי זמן, אבל השיקום שלי הוא שמח. השיקום מהול בהנחת רווחה. אין לי שיקום, לא יהיה לי שיקום לעולם. אני איבדתי את הילד שלי, אני צריכה עכשיו תקופת הסתגלות כדי להבין איך אני בונה את החיים שלי מחדש, עם אובדן לכל החיים. איפה לדאוג למענק, לי, לחודש, ל3 חודשים, שאומר לי, הילד, הכי לגיטימי שבעולם, את לא מסוגלת לקום מהמיטה, מותר לך, אחרי 1:08, 1:09, שאת לא נחת לרגע, את לא מסוגלת לקום מהמיטה, מותר לך. אמרו לי לא, תחזרי לעבודה ביום אחרי. את הקצינה הורידו לי ביום אחרי. עשו קאט, הורידו את הגרזן, אין לי כלום. איך זה יכול להיות? אני בהלם ממה שאת אומרת. אז יש לי מענק של פעולות נפגעי איבה, 8,000 שקל בחודש, אף אחד לא יכול לחיות מ8,000 שקל בחודש. ממש לא. אני לא יכולה לנהל את כלכלת הבית שלי, מ8,000 שקל בחודש, ואני לא יכולה להרשות לעצמי לא לחזור לעבודה. כשאני צריכה את התקופה הזאת, אני צריכה את זה בשביל הנפש שלי. 100%. ולמה מקום העבודה צריך לספוג את זה בשבילי? לא בטוח שהוא ירצה. ממש כך. אני ממש בהלם ממה שאת מספרת. גם אני הייתי בהלם, כי אני לא ציפיתי, אני הייתי בטוחה שיש משהו אחר. אבל אני... כי אני יודעת כמה נלחמת. אני יודעת, ואני אומר לך משהו, זה לא מפיל אותי. זה גם לא יפיל אותי. כי בסוף זה כסף. ואני אמרתי תמיד, אני יצליח, אבל זה כואב לי, כי יש משפחות אחרות שלא יצליחו לקום. יש משפחות אחרות שאני יודעת לומר לך שביום שזה יגיע, הן מתרסקות. למה? למה לא להתחשב? לא ביקשנו תמיכה לכל החיים. תקופה, כדי שבאמת נוכל להתרומם. ניסיתם באיזושהי דרך? אני יודעת שמנסים. כן. אני לא לוקחת בזה חלק, כי אני לא רוצה לקחת את האנרגיות שלי למקומות של מלחמות. אני לא רוצה. עשית מספיק. לא עשיתי את זה קודם, גם במאבק שלי להחזיר את יונתן, השתדלתי לא לצאת למלחמות. זה כרוך בהרבה מלחמות, אבל לא לצאת למלחמות פומביות. או נגד מקבלי החלטות, או נגד המדינה. זה משהו שלקחתי על עצמי, ואני לא רוצה היום לעשות את זה. אני רוצה ללכת למקום טוב. איך הקהילה והחברה הישראלית, איך בכלל, איך את מרגישה? כי אני מרגישה איזשהו שינוי. וכי אני יודעת שאני התחלתי לעבוד עם משפחות החטופים,
אחרי שבועיים כבר הייתי בתוך המטה, ואחרי בנובמבר 7, 2023 כבר עשיתי אירוע במנהטן, ולקחתי משפחות של חללים ומשפחת דלל, גל דלל בא איתי לארצות הברית, כי הבנתי שזה משהו שאני חייבת להיות מעורבת בו, ואני חושבת שהארגון שלי והשותף שלי, בנג'מין, הבנו שאנחנו צריכים לתמוך. מה את חושבת שהחברה הישראלית צריכה לדעת על משפחות החטופים, על החללים, על אלה שעדיין חיים? מה הם צריכים לדעת שבאמת, באמת לא מדברים עליו? לא מדברים עליו. אני אומר, קודם כל אני אומר לך שארץ ישראל היפה בהתגלמותה. אני כל פעם מחדש נדהמת לגלות כמה אנשים טובים, וזה מכל הקשת. זה לא משנה בכלל מה אתה, דתי, חילוני, מהכפר, מהעיר, הצבעת ימין או שמאל, מכל הקשת. וזה לראות את זה, זה מדהים, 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 מדהים. ואתה מקבל חיבוק וחום ואהבה מכל מקום. ואני דווקא מתייחסת בשאלה שלך לנקודה כואבת. יש, וזה בתחושה שלי, אבל היה לנו גם על זה שיח. ההזדהות עם משפחות החטופים היא הייתה מיידית של כל העם. מיידית. מסכימה איתה. במקום כלשהו, זה לקח את הפוקוס ממי שנרצח ב7 לאוקטובר. זאת אומרת, קראו פה שני דברים שהם משבר עמוק במדינה, עמוק מאוד, אבל משהו אחד לקח את הפוקוס, ומשהו אחר נעלם. ואני יכולה לומר לך שאני אימא לילד שנחטף, שבאותו רכב עם הבן שלי היו 2 שנרצחו. אז הם קברו את הילד שלהם באותו שבוע, וזה בעצם הייתה טרגדיה, ובגלל שזה היה 100,000 איש, אז לא הייתה, ברמה אישית של כל משפחה לא הייתה התייחסות אישית. בוא נתחיל בזה. שקורה משהו שהוא ברמה לאומית, את יודעת, פה פיגוע, שם פיגוע, יש 3, יש 2, כל המדינה מכירה על מי הלך, מי נרצח. כל המדינה מזדהה עם אותה משפחה, עם אותם 2 משפחות, עם אותם 10 משפחות. היה פה כמות שלא יכלו להכיר את כולם. זה אחד. קחי בתוך זה את משפחות החטופים, שפתאום אני מצאת את עצמי בתוך בועה, שאני מפוקסת רק במקום שלי כרגע. יש לי מאבק להביא את הבן שלי. אין לי אפילו את הפנאי להתייחס, לא רק לכלל הנרצחים, אפילו לאותם 2 שהיו עם הילד שלי באוטו. אחד הילדים הוא החבר של הבן שלי מגיל 0. אבל אמא שלו ואני היינו החברות הכי טובות עד אותו יום. אין לנו שום קשר. ואין לנו שום קשר לא בגלל שאנחנו לא אוהבות אחת השנייה, בגלל שהמקום הזה יצר נתק שהוא 2 קצוות. יש פה משפחה שהלך לה היקר מכל, היא לא קיבלה שום יחס, אבל זה לא באשמת אף אחד. זה מכוח מה שקרה. זה לא, אין פה את מי להאשים, זה לא שכאילו יש אשם בזה. ויש פה מאבק שתפס תאוצה, וסחף את כל המדינה אחריו, ואיפה שהוא הוריד פוקוס מנרצחים, ומכאלה שהיו צריכים תשומת לב ולא קיבלו אותו. ובתוך כל המעגל הזה, לי בתחושה שלי, יש כל הזמן תחרות סמויה. שאת רואה שאת מגיעה לכל מיני מקומות, ואז הוא משפחה של מישהו שנרצח ב7 לאוקטובר, אבל תכלס גם הבן שלי נרצח ב7 לאוקטובר, אבל יש פער, אוקיי? והם מסתכלים עלייך גם ככה. ואז מתחילות להיווצר אינטריגות. ומתחילות להיווצר מין האשמות כאלו, אתם חושבים שמגיע לכם הכל, מי אתם? אתם כת, אתם אמירות... עכשיו אני רוצה להסביר, חברים, אף אחד לא מתחלף איתנו. לא עם חטוף חי ולא עם חטוף חלל. נרצחו מי שנרצחו, והכאב הוא עצום לא פחות משלי, אולי יותר.
אין פה מקום להשוואה. אבל אם כל אחד יישב, ינשום עמוק, ואותו בן אדם שהיקיר שלו נרצח ב7 לאוקטובר, אבל הוא אחרי 2-3 סגר את המעגל, והוא היום אחרי 1.9 כבר בשיקום חייו, עברו 1.9, הוא כבר במקום אחר ממני. אני, גם אם הודיעו לי שהבן שלי נרצח, כל אחד מהחטופים החללים, גם אם הודיעו להם שהוא לא בחיים, תקווה של אימא, אני יכולה לומר לך, אני התכחשתי והאמנתי כי הרגשתי, אבל יש אימהות שיודעות שהילד שלהם נרצח, הן מקבלות את הקביעה, בתוך תוכן, אף אחת, מי שתגיד לך שלא, היא תשקר. אין מי שלא אומרת, אני מחכה לרגע, אולי יש סיכוי קטן שטעו. כי עד שאתה לא מקבל, ועד שאתה לא קובר, ועד שאתה לא חווה את זה, אתה לא באמת יודע. והחוויה הזאת, אני לא מאחלת אותה לאף אחד. ולבוא ולבקר אותנו, שאנחנו קיבלנו, ואנחנו עושים, ואנחנו, אי אפשר בכלל, אל תנסו, לא לדמיין. את יודעת שאנשים היו אומרים לי, אני מדמיינת מה את עוברת, הייתי אומרת להם, אל תנסו. אני לא רוצה שתנסו, ואני לא רוצה שתהיו במקום הזה. לא לדמיין, ולא לנסות להבין אותי. לא רוצה. אי אפשר. אני לא רוצה עוד אימא כמוני, ואני לא רוצה שום בן אדם שיהיה במצבי. ולהיות גם במקום שאומרים לך שהבן שלך חטוף, גם במקום שאומרים שאולי הוא מת, גם במקום שאתה לא יודע מתי הוא יחזור, ויש לך אין ספור מאבקים, ואתה אומר, ואם הוא מת, אם ימצאו אותו, נכון, זה רק קבר, אבל אם ימצאו אותו או לא ימצאו אותו, הדברים שעוברים לך בראש הם נוראים, אתה לא יכול לישון וזה לא אמירה. אני 1.9 לא ישנתי, הגוף שלי התרגל לישון 20 דקות ברצף. גם היום אני ישנה 20 דקות כמה. וזה מקום נורא, ומשפחות החטופים התאחדו. ויש שם ערב רב של אנשים, ויש שם מקצה לקצה, ויש שם אנשים אנחנו תמיד צוחקים שמי היה מאמין שאנחנו נהיה חברים, כי אין מצב בחיים הנורמליים שזה יתחבר עם זה. האהבה היא אהבה אמיתית אחד לשני. גם כשיש ויכוחים, וגם כשיש דרך שונה. ואני רואה את זה. וגם כשחושבים אחרת, יש שם אהבת אמת. יש שם משפחה אחת, אנחנו נהיינו משפחה אחת, כי רק אנחנו יכולים להבין אחד את השני. אז אל תנסו להבין אותנו, אל תנסו לדמיין, אבל לא לצאת באמירה או בקביעה על אף אחד. מי שבחר, כל אחד בחר את הדרך שלו להיאבק, כל אחד חושב שהדרך שלו היא נכונה. אני תמיד אומרת, אם היינו יודעים מה הדרך הנכונה, הם היו פה. נכון. כנראה שאף אחד מאיתנו לא יודע מה הדרך הנכונה, אז בוא נניח לוויכוחים ולמריבות מי צודק ומי לא צודק, אנחנו לא יודעים מי צודק. נכון, ולכן נכון. מתוך הנקודה הזאת, החלטנו גם בתוך המשפחה המורחבת של משפחות החטופים, החלטנו, כל אחד יעשה את המאבק שלו, בדרך שלו, כי אנחנו לא יודעים מי צודק ומי טועה. נכון, צריך לכבד. אנחנו נכבד אחד את השני. בדיוק, אני איתך. אני יודעת שאת יונתן חטף איש אונר"א. לא סתם איש, עובד סוציאלי. כן, כן, ממש כך שאנחנו מקבלים כל כך הרבה כסף מכל העולם לאנשים האלה שיבואו, וכאילו הם העוזרים שם, והם מלווים אנשים, והם היו אנשי, הם ניסו לטפל בעזתים, ומתי את ידעת שהוא נחטף על ידי איש אונר"א? ביום 100, התקשרה אליי עיתונאית של וושינגטון פוסט, שהיא רוצה לראיין אותי. עכשיו כבר היינו מקבלים מלא כאלה, אז אמרתי לה אוקיי. ואני נוסעת ברכב, והיא מראיינת אותי בטלפון, ופתאום היא אומרת לי, מה דעתך על זה שעובד של האום חטף את בנך? וואו. ואני ככה נעמדת, עכשיו זה היה נראה לי הדבר הכי בדיוני שבעולם, וואו. שהוא לא הגיוני. ובכלל הייתי בטוחה, שהיא מנסה להוציא ממני מידע. אבל לא מידע כזה. זאת אומרת, אמרתי, רגע, כי הזהירו אותנו תמיד מאנשים שמנסים לקחת מידע. אויבים. ואז אמרתי, רגע, וואו, אולי בכלל לא עיתונאית של וושינגטון. ואז אמרתי לה, אנחנו מסיימות את השיחה בזה הרגע, ביי וניתקתי. וואו. כי הייתי בטוחה שזה אולי מישהו מהאויב שמנסה... אוקיי. והתקשרתי מיד לקצינה. ואמרתי לה, היה לי שיחת טלפון עם מישהי שהזדהתה כעיתונאית, נתתי את הטלפון,
אני צריכה שיבדקו מיד אם היא עיתונאית, והיא שאלה אותי שאלה מוזרה, אז היא אמרה לי, מה השאלה המוזרה? אמרתי לה, היא שאלה, מה דעתי על זה שהאום חטף את הבן שלי? מה זה השטויות האלה? היא אמרה לי, תני לי לבדוק. והיא פנתה לחמ"ל, ואז בינתיים אני מתחילה לקבל לטלפון כל מיני וואטסאפים, עם כתבות. ואז אני פותחת, ואני רואה תמונה של החוטף, כי ידענו מי החוטף, הביאו לנו את התמונה, גם ראינו את זה בסרטון. ואני רואה את התמונה, ואני רואה גיליון כזה, עם התמונה שלו, עם הפרטים עליו, עם הכתובת בית, עם הכל. ורשום, אונר"א סושיאל וורקר וזה, ואני אומרת, זה החוטף של הבן שלי. רגע, אני לא מבינה מה קורה פה. אז אני מתקשרת שוב לקצינה, והיא אומרת לי, יום ראשון תהיה לך שיחה. ואני מסתכלת על הכתובת של המגורים שלו, ואני אומרת, אימא'לה, פותחת את האפל שלו, כי עשינו לו עיקון דרך האפל איי-די ב7 לאוקטובר, שחיפשנו אותו. ואני רואה שהכתובת של הטלפון באותה שבת, זה הכתובת של הבית של העובד הסוציאלי. וואו. ואני תופסת את עצמי ככה, ואני אומרת, אני לא מאמינה. וביום ראשון הייתה לנו שיחה עם המודיעין, ואמרו לנו שצה"ל חדר, באחד המבצעים שלו בעזה, הוא נכנס לבניין של אונר"א, והוא הצליח להוציא המון מסמכים, ואז הם גילו, דרך המסמכים, הם מצאו תלוש משכורת, למשל, של אותו פייסל שחטף את הבן שלי, שמהיום הראשון אמרו לי את השם שלו, כי הוא היה מזוהה כפעיל חמאס. זאת אומרת, לצבא יש ידוע מי פעיל חמאס, הוא היה מזוהה, כי כשהגיעו אמרו, אתה חמאס, אתה ג'יהאד, ידענו שהבן שלי נחטף על ידי פעיל חמאס, שקוראים לו פייסל ובלה בלה בלה. ואני אומרת, והם אומרים, כאילו אנחנו הבנו שאותו פייסל, הוא בעצם עובד סוציאלי באונר"א, הוא מקבל משכורת. וזה הרגע שהם מתחילים לפנות אליי מכל העולם. ואני לא מבינה מה קורה, ומתחילים להטיס אותי למסיבות עיתונאים בעולם, ובעצם אני מוצאת את עצמי מדברת על אונר"א. עכשיו, אני לא מכירה את הארגון, אני לא יודעת כלום, הייתי בורה בנושא. אבל לימדו אותי. ובאמת, כאילו, בטיסות למדתי מי הם, מה הם, עשיתי, חקרתי, שאלתי, ובאמת התחלתי להסתובב, אז בין כל המאבק שלי, מדי פעם הייתי מוקפצת בנושא אונר"א, ונכנסתי למאבק נגד אונר"א. אני ממש מסכימה איתך, כי אני מכירה את הארגון הזה כבר שנים על גבי שנים, תמיד הבנו בארצות הברית, כי גם ארצות הברית, את יודעת, נתנה להם המון חלק מהאום, חלק ממה שהכספים שמגיעים, זה ארצות הברית, אבל מי חשב? את יודעת שאחת המשימות שלי, כשהייתי מגיעה לניו יורק, איך שהייתי נוחתת בניו יורק, לא משנה מה הסיבה של המשלחת, השגרירות הייתה קוראת לי, מהקונסוליה, והיו לי תמיד מתואמים פגישות עם כל השגרירים, של המדינות השונות, שנותנות כסף לאונר"א. והיו לי מרתונים, הייתי רצה מאחד לשני, ימים מאוד צפופים, מאוד עמוסים, אחד לשני. פותחת הלפטופ, מראה להם את הסרטון של הבן שלי, שאונר"א חטף, מראה להם את התלוש משכורת, מראה את כל הנתונים, ואומרת לו, אתה תורם, הייתי בודקת כמה הם תורמים, כך וכך כסף, לארגון הזה, תראה, הם חטפו את הילד שלי. מבחינתי, אתה אשם. אתה צריך להחזיר לי את הילד. עכשיו תחליט, תפסיק את הכסף או שתחזיר לי את הילד. אני יכולה להגיד לך שהם נורא אהבו את זה שם, כי הצלחתי לעצור המון כסף. והיו מדינות שיצאתי משם והם אמרו, אנחנו מפסיקים את התמיכה. אני חושבת שבגללך ישראל החליטה... בזכותי. נכון, בזכותך. נכון, ממש בזכותך. בזכות יונתן. ישראל החליטה שהם לא נכנסים לפה יותר, זהו. היו שתי הצעות חוק שעלו, שהריצו אותם, בזכות הסיפור של יונתן, שאני לא אשכח את היום של הבחירות, אני הייתי בחול, ואני הייתי על הקו מעל 12 שעות, כי זה היה מרתון מטורף, וניסו להביא את כל ביידן, זה עוד היה בתקופה של ביידן, הוא הגיע לפה, הוא הגיע במיוחד, והוא הביא את כל, ואת יודעת מה הגיע, איזה משלחת של כל השגרירים לתוך הכנסת, לשכנע לא לעצור את זה, והיו בטוחים שהחוק לא יעבור,
והיה מרתון, ואני הייתי בחול, וקובי פה בארץ רץ מחבר כנסת אחד לשני, ולא מניח להם שהם חייבים להצביע, ואני לא אשכח שאחרי 12 בלילה, פה, אצלי זה כבר היה, לדעתי, אמצע הלילה או לפנות בוקר, יוליה מלינובסקי, כאילו אני רואה את התוצאות, והיא מחייקת אליי, והיא אומרת לי, איילת, אני לא האמנתי שזה יעבור. תדעי לך, זה הכל יונתן, זה רק לזכותו, זה אתם. היא הייתה כל כך בהיי. והחוק עבר פעם ראשונה בכנסת מזה שנים רבות, שיש חוק שזוכה לכמעט 90% הצבעה. לא, זה יונתן. ואני אמרתי את זה לחברי כנסת, לכולם, אמרתי להם, היום הצגתם את פעם ראשונה מזה הרבה זמן, שאתם מילאתם את חובתכם למצביע שלכם. נכון. כי כל אחד ממישהו הצביע לו, ציפה שזה שהצביעו לו, יעשה את מה שמוטל עליו בנושא הזה. והלוואי שכל החלטה שהיא החלטה שקשורה לביטחון מדינת ישראל, תעבור בכזה רוב. מהירות גם. כי אז אתם באמת מייצגים אותי ואותו ואותה. נכון, נכון מאוד, נכון מאוד. ואיילת, אני יודעת שאת נלחמת בלי סוף. בהמון שלבים, בכל מקום שראיתי אותך ושמעתי אותך והקשבתי למה שהיה לך להגיד, את פשוט לא הפסקת. ואז הגיע היום שהודיעו לך שמחזירים את יונתן. אם תוכלי לשתף. זה יום מיוחד על כל המשתמע. אנחנו חגגנו ליונתן יום הולדת לועזי, ומשהו, קול פנימי, אני לא יודעת מה, אמר לי, יונתן חוזר ביום הולדת העברי. עד אותו יום, אני לא ידעתי מה יום הולדת העברי שלו, ואז פחדתי לרגע שפספסתי, ובדקתי, וראיתי שהיום הולדת העברי יוצא בערך שבועיים אחרי, ביום שבת, ואמרתי, יונתן חוזר ביום הולדת העברי, אני חייבת לחגוג לו את העברי. אף פעם לא עשיתי את זה, לא ידעתי אפילו מה התאריך. והיינו אומרות, ואני ככה בתכנונים, ואני אעשה משהו, ואני מספרת לאחותי שהיום הולדת העברי יוצא ביום שבת, ואולי אני אעשה משהו מיוחד באותה שבת, ועוד לא החלטתי מה, ואז אני מקבלת בקשה לנסוע למשלחת ללונדון, משלחת אמהות. ואני אומרת, סבבה, אני אסע, אבל אני חוזרת לשבת. אני אהיה עד יום חמישי. ומתקשרת אליי הבחורה מלונדון, ואומרת לי, למה עד חמישי? למה לא עד שבת? אנחנו רוצים לפנק אתכן, זה משלחת פינוק לאמהות, סוף סוף זה לא רק הסברה, רוצים לעשות לכם. ואני אומרת לה, תראי, זה יום הולדת העברי של הבן שלי. אין מצב שאני לא בארץ, כי הוא חוזר. ככה. וואו. אז היא אומרת לי, הלוואי, אמרתי לה, כן, ואני לא רוצה להיות לו פה. אז היא אמרה לי, אבל מה יותר? ואמרתי לה, ואני רוצה לעשות פה משהו מיוחד. היא אומרת לי, אבל מה יותר מיוחד מזה שתבואי ללונדון? כי בלונדון יש איזו קהילה, אני לא זוכרת איפה, שהם מתפללים עבור יונתן מאז 7 לאוקטובר, והם קנו עבורו כיסא. ואני אומרת לה, את לא עובדת אליי? היא אומרת לי, לא. אני אומרת לה, אני בשוק, לא ידעתי. היא אומרת לי, כן, חכי. ואז היא משיגה את אשתו של הרב, והן מתקשרות אליי. היא אומרת לי, כן, ואנחנו נעשה את השישי שבת הזה מיוחד ליונתן. את תבואי, נעשה קבלת שבת, נעשה תפילה, ארוחת ערב, קידוש למחרת. כל השישי שבת יהיה סביב היום הולדת של יונתן, כל הקהילה תבוא לבית כנסת. ואני אומרת, וואו, אני באה. רציתי לעשות משהו מיוחד, אני באה. חזר, חיכיתי כך וכך ימים, יטיסו אותי. ככה אמרתי. אמרתי, אני באה. וסגרו. ואז פרצה מלחמת איראן. נכון. יום חמישי, יום שני אנחנו צריכות לטוס, ולא ביטלו, אמרו לנו, נדחה את זה. הכרטיסים היו. וכל יום אני אומרת, יאללה, שיפתחו את השמיים אולי היום, אולי מחר, ואז אני אוכל לנסוע, כי נורא רציתי לעשות את זה. וזה לא קרה. ואז ביום חמישי, מירב וגליה, החברות,
אומרות, יאללה, נוסעות לצימרים, כי בבאי גלי בגולן, הציעו לכל המשפחות חטופים, שאם בא להם לברוח קצת מהבלגן, גם ככה יש להם בלגן בנפש, לבוא לנוח על חשבונם. ונסענו. ואני עולה ככה את העליות של היישוב, ואני עושה ככה, ואני אומרת, אלוהים, אני הייתי פה עם יונתן כשהוא עשה את שביל הגולן. אימא'לה, אני הגעתי ליישוב, וואו. שסיימנו את שביל הגולן. ואני אומרת, מה הסיכוי? אני מספרת להן את זה, ולמחרת אני קמה, ואני הולכת לקבלה, ואני אומרת לה, תראה, אני רוצה לשמור שבת. מחר זה יום הולדת העברי של הבן שלי, אני רוצה לשמור שבת. ואז היא חיברה אותי למישהו מהבית כנסת, שהתרגש, והוא אמר, אנחנו נעשה הכל סביב יונתן, נעשה קידוש, נעשה, זה שבת מברכים, הסביר לי את כל המשמעות, נעשה ספר תורה, הכל ליונתן. ואני קמתי בבוקר, הלכתי לבית הכנסת, עשו בשבילי, ואמרו לי, תדברי על יונתן, והיה בוקר, אין לתאר. ובדרך חזרה אני חוזרת, והוא מלווה אותי, ואני רואה מסוק, אני לא אשכח את זה, שהוא חג מעל הבאי גלי. כאילו, ואני אומרת בלב שלי, וואי, אולי חילצו את יונתן, ובאים עכשיו לקרוא לי. וואו. ככה. וואו. ואני מתקדמת ליישוב, והמסוק הזה הולך, והבן שלי הקטן היה צריך להיות מוקפץ לצבא, והוא לא הוקפץ, אני אומרת להם, תקשיבו בנות, אני לא מפרה את השבת, אתם נשארות איתי יצאת שבת, עכשיו היה מפחיד לנסוע בלילה בגלל הטילים, אבל הם אמרו, אנחנו איתך. הגיע יצאת השבת ויצאנו לדרך. ואנחנו נוסעים, ואני אומרת להוא מהבית כנסת, תשמע, במקום הזה, אני הייתי עם הבן שלי, הוא עשה את שביל הגולן לבד. ואני הייתי בלחץ, כי הוא ישן בשטח. ואמרתי לו, בבקשה, תן לי לסגור לך צימרים. ואז הוא אמר לי, ביומיים האחרונים תסגרי לי. אז סגרתי לו 2 צימרים, צימר באיזה מקום שאני לא זוכרת, ליום רביעי, וחמישי שמסיימים את שביל הגולן לפה. וואו. וביום רביעי באתי לישון איתו בצימר, הגעתי, עשיתי לו הפתעה, הוא לא ידע. אמרתי לו, יש לך צימר, ואז הוא הגיע, הוא ראה אותי. עשיתי לו הפתעה, ואמרתי לו, אני מצטרפת אליך לשביל. למקטע האחרון של השביל. ונסענו בבוקר, הכננו את האוטו, ועשינו את המקטע האחרון, וסיימנו אותו בגבעת יואב. ואני אומרת לו, אימא'לה, תשמע מה אני מספרת לך. אני עשיתי את המקטע האחרון של המסע שלו, של השביל הגולן, יחד איתו, וסיימתי אותו פה. והיום זה יום הולדת העברי שלו. הוא אומר לי, סגירת מעגל, הוא חוזר היום. וואו. ואני אומרת לו, כן, וואי, אני מרגישה ככה, אני יודעת. ואני מגיעה הביתה, כבר כמעט חצות. ויש לי ויטרינה כזאת גדולה ליד המיטה, ואני מסתכלת החוצה ואני אומרת, לא התקשרו אליי, אבל יונתן חולץ. אני יודעת. וואו. מתי ירימו לי טלפון? היה לך איזה משהו בבטן. מתי ירימו לי טלפון? עכשיו, כדאי לי ללכת לישון, אולי נשאר ערה, אולי אני אעשה ככה, אולי ככה, ואני אומרת, אבל הילד, את רוצה לקבל אותו בכל מצב? ואז אני עושה כזה לפנים, ואני אומרת, די, לא לחשוב מחשבות רעות, מחשבות טובות, הוא חי. ואני הולכת לישון, אבל הילד, תקבלי אותו בכל מצב? הוא חי, אסור לי לחשוב ככה. ככה אני אומרת, ואז אני אומרת, אבל תעני לעצמך. אם את מסוגלת לקבל אותו בכל מצב, אם את רוצה שבאמת הוא יחזור היום, גם אם הוא לא חי. ואני אומרת כן. איזה קושי. ואני אומרת כן, ואז אני אומרת, אוי, מה אמרתי? אני ממש כועסת על עצמי, ואני אומרת, הילד, תנטרי לי, לכי לישון. ואני הולכת לישון. ואני קמה בבוקר, ויש אזעקה, ואנחנו נכנסים לממד. ואני שומעת בום עם צליל כזה של מתכת. ואני אומרת לבן שלי, היינו צריכים לרדת למקלט, לא להיכנס לממד, משהו נפל לנו על הבית. אנחנו יוצאים מהממד, אני הולכת להדליק טלוויזיה, והבן שלי יוצא החוצה, יש כזה ויטרינה מרפסת, אני מדליקה את הטלוויזיה לראות איפה נפל, והטלפון הקצינה. ואני עונה לה, והיא אומרת לי, את בבית? ואני אומרת לה, כן. ואיפה יאיר? אמרתי לה, הוא בדיוק יוצא לצבא, היא אמרה לי, לא, שלא יצא לצבא, אנחנו בדרך. עכשיו, ביום רגיל, אני לא מניחה לה, אני אומרת לה, מה קרה בתיה? תספרי לי מה בתיה, כי היו מקרים,
הילד הכל, לא, את תספרי לי, את מסתירה ממני. עכשיו היא אומרת לי, אני שעה מכינה בבית, בוכה את נשמתי, ואני יודעת שאת לא תניחי לי, ואני לא יוכל לנתק את הטלפון, אז אני מכינה שעה תסריט, מה אני אומרת לך עד שאני מגיעה אלייך. והיא מחייגת, והיא אומרת לי, אנחנו בדרך, ואני אומרת לה, תגיעו, ומנתקת. וואו. והיא אומרת לי, אני לא האמנתי שאמרת תגיעו, ואני אומרת לאבי, הקצין, אתה אמרת משהו? מישהו גילה לה? כי היא לא הבינה מה זה תגיעו. או שהיא לא יודעת, או שהיא יודעת. ואני מנתקת, והבן שלי מעבר לויטרינה רואה את הפנים שלי, והוא אומר לי, ככה, מה? אני פותחת ואני אומרת לו, אבי ובתיה בדרך. ואז הוא מסתכל עליי והוא אומר לי, אמא יונתן פה. ואני מסתכלת עליו ככה ואני אומרת לו, אתה יודע או שאתה מנחש? הוא אומר לי, אני יודע. האם את יכולה היום להגיד רגע. שיש סגירת מעגל? רגע. ומה היה הבום? אני יוצאת החוצה לפתוח להם את השער, ואני מוצאת רסיס של טיל. לא נכון. רסיס של טיל בכניסת הבית שלי על המדרגות. וואו. יש לי מדרגות שעולים לתוך הבית שלי, על המדרגות נשברה המדרגה. מה את אומרת? ואני אומרת, יונתן, בדרכו המיוחדת, אמר, אף אחד לא יודע לך לפניי. הוא דפק לי בדלת. וואו. לא ידעתי את זה, הילד. יש לנו את הרסיס. וואו. ביקשנו להשאיר אותו. ברור. וואו. ילד הגיע הביתה. והמושג של סגירת מעגל, והרבה מושגים שבאים ואומרים לי, סגירת מעגל, עכשיו יש לך הנחה, עכשיו יש לך איזה. תקשיבו. תגידי. אין מושגים כאלה. לא להשתמש בהם. אף אחד לא מבין, זה מילים. מה זה סגירת מעגל? מה סגרתי? אני לא יכולה לסגור כלום. אני איבדתי את הבן שלי, יש לזה... זה לא משהו שיכול לעבור אי פעם. זה לא משהו שאתה יכול להתגבר עליו אי פעם. זה לא משהו שאתה יכול לתאר למישהו שלא חווה אותו. אין לי סגירת מעגל, לא תהיה לי בחיים סגירת מעגל. אין לי הנחת רווחה, אין לי הקלה, אין לי את כל המושגים שאומרים. כן, הביאו לי את הגוף שלו, הוא קבור בקבר ישראל. יש לי מקום לעלות אליו, אין פה שום הקלה, אין פה שום סגירה. מבינה אותך. אני איבדתי את הבן שלי. חבר'ה, אני איבדתי את הבן שלי. איך אתם בוחרים להנציח אותו? את יונתן? אני מתכוונת לשווק את החולצות שלו ולהפוך את זה למותג עולמי. אני מתכוונת לקחת את כל הסיפורים היפים מהחיים של יונתן, הוואן בס, הסיפור על הטופים, הסיפור על היום הולדת, הסיפור על יש הרבה סיפורים. איזה ערך את חושבת שיונתן היה רוצה להעביר הלאה? והסיפורים האלה, דרך הסיפורים האלה, יונתן נגע מתינוק להדבא בימים, ואני החלטתי שכל סיפור, אני הולכת להפוך אותו לפרויקט, שבסוף הפרויקט הזה יהיה סביב הסיפור, והוא ייגע במישהו, וזה ייגע בכל הרבדים, בכל השכבות. וזה בבנייה, וזה יקרה. אבל הדבר הכי חשוב, כן, זה שהוא איתי, הוא חי איתי, מדהים. ואני חושבת שהוא מחייך כל בוקר, כי אני עושה את הדברים שהוא רצה. נפלא. איילת, אני רוצה להודות לך על באמת פתיחות הלב, על זה שאת משתפת, כי יש שיחות שנשארות איתנו הרבה אחרי שהמיקרופון קווה, שיחות שלא נסגרות בסימן שאלה או נקודה, אלא משאירות צלקת עדינה, עדות לכך שהלב נגע בלב אחר, והיום באמת נגעת לי בלב. הדברים שהילד שיתפה כאן היום הם לא רק עדות, אלא גם לאהבה שאין לה קצה, ואין לה הסבר, זו אהבה שתמשיך, כי היא בתוך הלב. נכון. יונתן סמרנו איננו איתנו בגופו, אבל הסיפור שלו, הדמות שלו, האור שהקרין על הסביבה שלו, ממשיכים להדהד. לא רק הזיכרון, אלא גם קריאה, לראות, להקשיב
ולא לשכוח. תודה לך, איילת, על האומץ לבוא ולדבר, על הכנות, על הלב הפתוח, ותודה לכם המאזינים שבחרתם להיות איתנו כאן, להישאר ולהיות עדים. אני מודה לך מכל הלב. תודה לכם, תודה לכם. ואני יודעת שבינינו תהיה המשכיות. תודה רבה. תודה. וזהו להיום. תודה שהייתם איתנו. אם נהניתם, אל תשכחו לדרג, לשתף ולעקוב. זה עוזר לנו להגיע לעוד אנשים שאכפת להם ממה שקורה כאן בדיוק כמוכם. ניפגש בפרק הבא עם עוד קולות, רעיונות ונקודות מבט מישראל ולמען ישראל. עד אז המשיכו לחשוב, להקשיב ולהישאר סקרנים. שלכם, רוזיטה ממכון מרים.